אנוכי השם אלוקיך, אומר הרמב״ם שזה מצווה, זה המצווה הראשונה, מצווה הראשונה של כל המצוות, כך הוא כותב בספר המצוות, מצווה א', וגם הלכות יסודי התורה, פרק א', הלכה א', יסוד היסודות ועמוד החוכמה, לדע שיש ריבונו של עולם. וידיעה זו, הוא אומר בהלכה ו', מצוות עשה. למצווה הזאת יסוד היסודות ועמוד החוכמות, הכל עומד עליה. אבל וכן משמע אבל רבי חסדאי קרסקס בספר אור השם הוא אומר לא נכון, זה לא מצווה, כי זה סתירה לוגית. המצווה, מצווה להאמין במצווה. השם מצווה להאמין שיש השם. אז המצווה לא יכול לצוות, המצווה. וכך גם הקשה, הבהג, בעל הלכות גדולות, מובא ברמב"ן. בהגהותיו לספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה א'. וכן רבי יצחק אברבנאל. וכן המהר"ל תפארת ישראל המצרים מקשים על הרמב״ם. קושיה לוגית. הספר החינוך קפה סובר כמו הרמב״ם. גם הרמב״ן בעצמו סובר כמו הרמב״ם. לא הרמב״ן בשם בהג, הרמב״ן. וכך משמע מהגמרא, כמו הרמב״ם. כי בגמרא מכות כ"ג כתוב, תורה ציווה לנו משה, תורה בגמטריה 611. ואנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך. מפי הגבורה שמענו, וזה משלים. לתרי"ג, וכן אתה רואה שזה אחד מתרי"ג מצוות. רגע, והראשונים האחרים אומרים שזה לא מצווה. מה, לא צריך להאמין בשם? ודאי זה שורש כל המצוות. זה מעל כל המצוות. בלי זה כל המצוות נופלות. גם הזוהר אומר שזה מצווה ראשונה. וכן מחלוקת ראשונים. אם זה מצווה או מעל המצווה. הרמב"ן מביא כדי לתמוך בשיטה של בהג מדרש חז"ל. משל למלך. שנכנס למדינה ואמר קבלו מלכותי וקבלו גזירותיי. אבל אם אני לא מקבל שהמלך הוא מלך, אז כל החוקים שלו בטלים ומבוטלים. הוא יכול לצוות על הרבה חוקים,
אבל בתנאי שאני מקבל שהוא מלך. אבל אם הוא לא מלך, הוא סתם תייר, הוא לא יכול לתת לי פקודות. נכון. אז זה מעל. זה לא מצווה, זה מעל כל המצווה. גם המהר"ל סובר ככה. והוא מכניס את זה במילים. אנוכי השם אלוקיך. לא כתוב, כמו שאר עשרת הדיברות בלשון ציווי, לא יהיה לך, כבד את אביך, לא תעשה לך פסל, זכור את יום השבת, לא תרצח, לא זה, לא תחמוד, לא, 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 לא. ציוויים, לא תעשה ועשה. פה אין ציווי. יש הודעה. אנוכי השם אלוקיך. אז מה? יש הודעה. ואני חייב לקיים את ההודעה. כאילו האדם יגיד לי, אני מודיע לך שאני הבוס שלך. אתה יודע מה שאתה רוצה. ולמה אני חייב לשמוע לך? נימוק, אומר המהר"ל. כי אני הוצאתיך מארץ מצרים. ולכן, זו הוכחה שאני קיים. דווקא ילד שאל אותי אתמול, למה 10 מכות? ואנחנו נשתהינו שם עוד שנה בייסורים. שהשם יהרוג את פרעה ונגמר הנושא, יוציא אותנו. הקושיה ידועה. התשובה בפסוקים. כדי שנדע שיש אלוהים. מכה אחת אפשר לומר, נו, מקרה, כישוף, מדע, 2, 3, 4, 10. וקריעת ים סוף, ועוד ועוד ועוד. כלומר, מה שאני הוצאתי אותך מארץ מצרים, זו הסיבה להאמין. זה לא ציווי, זה הודעה. אני מודיע לך שאני השם אלוקיך. ואיך אני יודע שההודעה הזאת נכונה? כי הוצאתי לך מארץ מצרים. לכן, אני מודיע לך שאני מלך. ואז אתה חייב לציית לי. אני לא שואל אותך. אני כופה עליך. בחמה שפוכה. הם לא אוכל לכם. אתה לא יכול לפרוק את העול שלי. תנסה. תראה מה יקרה לך. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אל תתעלם מן המציאות. המציאות שהוצאתי לך מארץ מצרים. הרי מישהו הוציא אותך. מה שמעת ככה? שיכול לעשות, לצאת גוי מקרב גוי? באותות ובמופתים? אם כן, זו הודעה, ואתה חייב לקבל את ההודעה הזאת בגלל יציאת מצרים. הבנו. זה לא מצווה, זה הודעה. אבל זו הודעה שאני חייב לקבל. אני לא יכול להתווכח. זה ציווי מציאות. אני מודיע לך שאתה יצור אוכל. ואני חייב לאכול, תנסה לו לאכול. תנסה לו לנשום. אבל הרמב״ם אומר שזה ציווי.
אבל לא כתוב יהיה לך אלוהים. נכון, זה לא כתוב בלשון ציווי, ובכל זאת זה ציווי. אבל לא יצאנו מן הקושיה הלוגית, איך המצווה יכול לצוות להאמין בו. אמר על אמר, יציאת מצרים. הרב קוק, יש לו שיטת ביניים, כן. יש בן אדם אומר לך, אני הבוס שלך, לך לצרצח לי נעליים. תגיד, מניין שאתה הבוס שלי? לא, אני הבוס שלך ואני מצווה עליך לקבל אותי כבוס, כי אני הבוס. אז אני נותן לך פקודה. אז אני בוס שלך, אני נותן לך פקודה, שיהיה הבוס שלך. אז זה סתירה לוגית. ומניין שאתה הבוס שלי? מניין בכלל שאתה קיים? מניין שאתה בכלל בוס? תקבל מכתב בדואר. כותב הרב פלוני, אם לא תשלח לי 200 אלף דולר מחר, תמות. איך אני יודע שהוא קיים? לא, אני מצווה עליך. אז זה סתירה לוגית. זה הקושיה של הבהג, רבי חזק חזקס, והמהר"ל מכניס את הקושיה הזאת במילים עצמם. אנוכי השם אלוקיך, איך אני יודע? מניין? הוא מתרץ. מה שרציתי לך, מארץ מצרים. זה הנימוק כדי להבין. הרב קוק, יש לו שיטת ביניים, שנמצאת בספר אולטריה, אני מאמין באמונה שלמה, והמקור בספר מציאות קטן של הרב קוק, שיצא לפני שנתיים, שלוש. יש פה? מה? ספר מציאות קטן. שם אתה רואה, זה לקוח משם. זה הפרק הראשון של הספר מציאות קטן. אתה משווה, אתה רואה איזה עריכה עשה הרב קוק. זה לא עריכה מילה פה מילה שם. הוריד קטעים שלמים, חתך, הדביק, שינה סדר, שינה מילים. זה עריכה. עריכה זה לא סתם להעתיק ולתקן את הלשון. זה לא נקרא עריכה. אם כן, אומר הרב קוק, תראה, הפסוק הזה לא בא לצוות להאמין בשם. כי אמרנו, זה סתירה לוגית. וזה גם לא כתוב במילים. אלא, הוא בא לצוות שהשם שאתה מאמין בו, הוא אומר לך, הוצאתי לך מארץ מצרים. איך אני מאמין בו? כי כל אדם נורמלי מאמין בשם. אי אפשר לא להאמין בשם. זה בלתי אפשרי. מה? כל ההוויה ככה במקרה? פלוק. זה לא יכול להיות.
קוראים לזה הוכחה. הטליאולוגית, לא תיאולוגית, טליאולוגית. טלוס ביוונית זה מטרה, כיוון. אתה לא רואה שכל דבר יש לו כיוון? אתה לא רואה איך הצמחים אורגנים, האטומים, האדם, איזה מאורגן? אז יש מארגן. אתה לא רואה את ההרמוניה המופלאה של היקום? לפעמים קוראים לזה הוכחת השען. אדם הולך במדבר, הולך, נתקע אי באבן. מי שם פה אבן? אף אחד לא שם פה אבן, זה תמיד היה. טוב. ממשיך ללכת, אי נתקע. יש שעון קיר. מי שם פה שעון קיר? תמיד היה. תמיד היה שעון קיר, כן? כן, היה תמיד אבן, היה שעון קיר. מפוצץ השעון קיר, מפוצץ האבן. תפסיק עם השטויות שלך. מישהו עשה את השעון הזה. מישהו גם עשה את האבן, אבל זה אפשר להתעקש. אז השעון ככה יצא. כן, יצא אבן כחולה, אבן ירוקה, גדולה, קטנה, שעון קיר. לך, לך, לך. מיוחד שהשעון. יש גם שעונה. ומתחתנים, ומולידים שעון שיקים. זה במקרה. לך, לך. בספר חובות הלבבות. המלך עשה תחרות שירה. מחר תחרות שירה. אז זה מוכן לכל השולחנות. נייר, כסת, נוצה, אומר לשומר, תבדוק היטב, שאף אחד לא ישחיל פה איזה ספר או משהו. בודק, הכל בסדר. מחרת בבוקר, המלך אומר, אני אבדוק בצד. דף, עם שיר נפלא, בוא הנה שומר. ככה אתה שומר? נרדמת בשמירה? לא, לא, אני נשבע. לא נרדמתי. אפשר לדעת מה זה השיר הזה? החתול קפץ דרך החלון, הפיל את הכסת, נשפך הדיו, יצא השיר. כן. אתה מפוטר. תגיד תודה שאתה לא מוצא להורג. ברור שיש אלוהים. אבל יש אנשים עם ספקות. כל דבר יכול להיות ספקות. מבולבלים על כל הראש. הרב קוק כותב באיגרות. מי שיש לו ספקות אם יש אלוהים, הוא מסכן. אבל מי שאומר שאין, הוא שקרן. יש לך הוכחות שאין? תוכיח שאין. איך אפשר להוכיח שאין? צריך לקחת פלוגה ולסרוק את כל ההוויה. סרקת את כל ההוויה? אז איך אתה יודע שאין? מקסימום אתה יכול לומר, אני לא יודע. אבל אתה לא יכול לומר, אין. אז מי שאומר, אני לא יודע, הוא מבולבל, השם ירחם. מי שאומר, אין, הוא שקרן מקצועי. איך אתה יודע שאין? קשה מאוד להוכיח שדבר אין. אפשר להוכיח שדבר יש. אין ארנב עם קרניים. איך אתה יודע? בדקת את כל הארנבים על פני כדור הארץ? אז איך אתה יודע? יום אחד מצאו באמת ארנב עם קרניים. אין ברבור שחור. איך אתה יודע? נו באמת, תראה. עד שהגיעו לאוסטרליה מצאו ברבור שחור. להוכיח שיש ברבור לבן זה לא קשה. הנה. להוכיח שאין. זה סיפור. אומר רב קוק ודאי, כל אדם מאמין בשם. זה טבעי. מאמר, במאמר הראייה, צימאון לאל חי. ילד מאמין באלוהים.
עד שמקלקלים, מקלקלים, בסך הכל לקלקל. אפשר לסגור את הילד בחדר חשוך, ובסוף הוא לא רואה כלום. אפשר לשבור לו את הרגל, הוא צריך גבס. אפשר לשבור לו את האמונה. ברוסיה מלמדים אתאיזם. לא מלמדים אמונה, מלמדים אתאיזם. כל בבית ספר, יחידה אחת, שתי יחידות אתאיזם, שלוש, בחינות, בגרות, BA, MA וכו'. יש רב אחד פה, הרב פיירמן. מה השם הפרטי שלו? ראובן פיירמן. הוא עשה דוקטורט, או משהו כזה, ברוסיה, על אתאיזם. האתאיזם במשנתו של הרב קוק. זה אתאיזם, מה אפשר לעשות? אמר פרופסור ברוסיה, אסור ללמד אתאיזם לילדים לפני גיל 5. זה לא עובד עליהם. אז הם מפתחים נוגדנים, ואחר כך כשאתה רוצה ללמד אתאיזם, אתה נתקע. תוצאה, סיביר, כי הוא גילה את הסוד. שילד קטן מלא אמונה ואי אפשר להזיז. כשהייתי בקיבוץ, אשתי הייתה מטפלת תינוקות. היו כנסים, השתלמויות, של התנועה הקיבוצית, הכללית. דתיים, לא דתיים. היא ישנה בלילה בחדר עם שתי נשים אתאיסטיות מהשומר הצעיר. גננות, מטפלות ילדים, מטפלות תינוקות. אמרו לה, את יודעת, חבל שאין אלוהים, כי הילדים מאמינים. אבל אין, מה אפשר לעשות? אבל אם היה, היה יותר טוב, כי הם מאמינים אלוהים. נוצר פרופסור ברוסיה, מספיק, מטפלת מקיבוץ שומר הצעיר. אומר הרב קוק, האמונה היא טבעית. אבל כל טבע אפשר להרוס. זה טבעי, לא לשן, אפשר להרוס. הכל אפשר להרוס. ספר הכוזרי, ספר שיפוץ. האמונה נהרסה, אפשר לשפץ. איך? ספר ארוך. עכשיו, אתה, שמאמין בשם, כי כל אדם מאמין בשם. במיוחד עם ישראל מאמין בשם. מאמינים בלי מאמינים. עם יודע אלוהם. אני מודיע לך שהוצאתי לך מארץ מצרים. דע לך שיציאת מצרים זה לא כוחות, היסטוריה, לא יודע מה. זה אני. זאת אומרת, אנוכי השם לוקח. זה לא בא להודיע שיש אלוהים. זה בא להודיע שאלוהים הוציא אותך ממצרים. זה כיוון שני של המהר"ל. המהר"ל אומר, יציאת מצרים זה בא להודיע שיש אלוהים. הרב קוק אומר שיש אלוהים, זה בא להודיע שיציאת מצרים זה הוא. המהר"ל לא. יציאת מצרים בא להודיע שיש אלוהים. בפירושו על התורה, רבי אברהם בן עזרא, לפסוק אנוכי השם אלוקיך, אומר, שאלתי את רבי יהודה הלוי. היה קשר ביניהם. יש אומרים שרבי אברהם בן עזרא היה חתנו של רבי יהודה הלוי. יש אומרים שהיה חותנו. יש אומרים שלא היה שום דבר, אבל היה קשר ביניהם. שאלתי את רבי יהודה הלוי, למה כתוב אנוכי השם לוקח אשר הוצאתי לך מארץ מצרים? ולא כתוב אנוכי השם לוקח אשר בראתי את העולם.
עם כל הכבוד ליציאת מצרים, בריאת העולם זה יותר מיציאת מצרים. זה גם כולל יציאת מצרים. הוא עונה לו, כי בריאת העולם לא הייתי. איך אני יודע שהשם ברא את העולם? יציאת מצרים, אני הייתי. אם כן, זה הוכחה. שיש אלוהים. לא שיציאת מצרים זה יותר מבריאת העולם. אלא שם אני הייתי. קושיה. וזה גם כתוב בספר הכוזרי, כידוע. החבר, המלך, שואל אותה שאלה. אני שואל אותך אם יש אלוהים, אתה מספר לי סיפורים על הסבא שלך והסבתא שלך. בריאת העולם לא הייתי. שם הייתי. קושיה. מה זה שם היית? אתה היית ביציאת מצרים? מישהו פה היה ביציאת מצרים? אז מה זאת אומרת אני הייתי? תשובה. צריך להבין מה פירוש המילה אני. אמנם זו מילה מודרנית, כל היום אדם אומר אני, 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 אני. מתעסק באני שלו, אני מחפש את האני, איפה אני? אולי מצאתם את האני, לא יודעת את האני, אני נוסה להודו לחפש את האני, אני, טוב, טוב, ככה גם. כשאתה אומר, אני הייתי במצרים, למי אתה מתכוון? לאני האישי? לא. לאני הלאומי. לאני ההיסטורי. לאני הכלל ישראלי. זה אני. אז אני הפרטי לא? כן. כי אתה חלק של היסטוריה. אתה לא צצת פתאום. אתה רצף. ואני, האני ההיסטורי, הייתי במצרים. פעם נשיא המדינה, שכחתי שמו, היה באושוויץ. איך קראו לו? מי היה נשיא המדינה? הקודם? לפני? מי? ויצמן הראשון, היו באמצע. מה? אולי חיים הרצוג. אולי זה הוא, הוא היה באושוויץ. ביקר. אמר, אני הייתי באושוויץ. אני הייתי במרד החשמונאים. אני הייתי ביציאת מצרים. אני הייתי במתן תורה. אני הייתי בגירוש ספרד. אני הייתי בחורבן הבית. אני הייתי בקום המדינה. כמובן מישהו כתב לו את הנאום, הוא לא איש כזה, אבל הוא הזדהה עם זה. נאום מופלא, נכון. מה? מה? קרליבך. הוא כתב לו, אבל הוא אמר לי, כאילו להיות. קרליבך עורך מעריב, הוא היה איש מאוד משכיל ומעמיק. זה האני ההיסטורי. אבל אני לא מבין כל כך מה זה אני היסטורי. אז יש לך בעיה שאתה לא מבין מה זה היסטוריה. אני אסביר לך. כוזרי חלק א'. להסביר מה זה אני. מה זה אני ישראל. אבל יצאנו מן הנושא. לכן, למה כתוב אשר הוציאת לך מארץ מצרים? כי זה הוכחה על מציאות השם. כי אני הייתי שם. הרב קוק אומר, לא. אני מאמין בשם. והשם שאני מאמין, התגלה אלינו ואמר לנו, אני הוציאתי לך מארץ מצרים. תודה רבה. אז מה? אז מה? זה פירוש הזמן.
אז אני צריך לעשות ליל הסדר? לא, הרבה יותר מזה. אתה לומד מזה, מעשרת הדיברות, חמישה דברים. א', שיש השגחה אלוקית. כי תיאורטית אפשר להאמין בשם שאין לו השגחה. כמו אריסטו, שהרמב״ם מביא מורה נבוכים, שכופר בהשגחה פרטית. האל לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, לא יודע מה אתה. יש לו בעיות אחרות בחיים מאשר להתעסק בכל השטויות הפרטיות של כל בן אדם פה. הוא לא מכיר אותך, הוא לא מתעניין בך, הוא לא יודע שאתה קיים. לא נכון, הוא מכיר אותי, אישית. לא נכון. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, ומעל ההוויה, להתנסה בחפצו כל, רצה לעשות הכל, עזי מלך שמוליך. וכי ככלות הכל, פלאץ', לבדו ימלוך נוחה. והוא היה, והוא עובר, והוא יהיה בתפארה. ולפני הזמן, ובתוך הזמן, אחרי הזמן, יהיה בתפארה. והוא אחד, ואין שני, להמשיל לו להכבירה. אין לו חבר, אין לו להכבירה, בלי ראשית, בלי תחתית. ולא העוז והמשרד. אתה רואה? כמו אריסטו. כן. רק אתה עצלן. יש המשך. והוא אלי. וחי גואל לי. וצורכב לי בעצרה. והוא ניסי. ומנוס לי. מנתקוסי. ביום אקרא. בידו. אפקיד רוחי. ואיתי שן. ואירה. ועם רוחי. גביעתי. השם לי. זה תהום בין החלק הראשון לשני. אז יש השגחה. דבר שני, הוא רוצה בהנהגה טובה, אומר הרב קוק, הוא מיושרת, והעוול רע בעיניו, ולכן הוא נעניש את המצרים, שעשו לנו עוול, וטבעו בים, ומכות. זהו, הוא לא סובל את העוול, הוא לא מעניש מיד, חכי, חכי, ישמעאל מצחק, יצחק מי שיצחק אחרון, יצחק, חכי, מי שמטייל באיטליה, כמובן אף פעם לא טיילתי, הולך לראות הרקולנום ופומפאי, ערים שנקברו תחת הלבה. ואנשים, פתאום נפלה הלבה. אנשים הפכו בעצמם ללבה. רואים בן אדם, הוא מלבה. מחזיק כף, עם פה פתוח. ככה הוא נהפך. אנשים מטיילים שם, רואים. רק הם לא יודעים. שזאת הייתה עיר קיט, והיו שם כל השרים, כל הגנרלים, שנקברו באש, והם לא יודעים שזה קרה 6 שנים אחרי ששרפו בית המקדש. מעניין, מאוד מעניין. תבדקו תאריכים. אז למה זה לא כתוב בגמרא? היה כתוב בגמרא, היו שורפים לנו את הגמרא. לכן אף אחד לא אמר את זה. אבל כל היהודים ששמעו את זה, חייכו חיוך קטן בפינה של הפה, ושמו את היד שהרומאים לא יראו. שלוש, שהוא שומע תפילה, וישמע את נהקתם. יש אומרים, השם לא שומע תפילה. אז בשביל מה אני מתפלל?
מדיטציה טרנסנדנטלית. הוא לא שומע תפילות. וזה כל מה שיש לו לעשות בחיים, לשמוע תפילה של כל אחד, יש כמה יש תפילות פה? 7 מיליארד תפילות? ריבונו של עולם, דרינק, דרינק, ריבונו של עולם, דרינק, דרינק, אתה שומע אותי? כאן ריבונו של עולם, אנחנו עסוקים מפניות קודמות, מבקשים סליחתכם, יש לנו פניות קודמות, אתה במקום 6,400,000,000, אתה יכול להשאיר אותה, נחזור אליך, סליחה, דרינק, דרינק, קיבלנו אותה אותך, אנחנו עסוקים מפניות שלנו, אבל גם אז מה? לא נכון, הוא שומע את זה. והוא שומר ברית לאוהביו, הוא מקיים הבטחתו שמגיע ממנו לנביאיו, כמו שקיים הבטחתו לאבות, מה שנתגלה להם בנבואתם. כי כל מה שנזכר בתורה מן היציאת מצרים, הכל בכלל, שהשם יבטיח לעם ישראל, אוהב את עם ישראל, ומקיים את עם ישראל, ונצח ישראל. 5. נתינת התורה. איך אתה יודע? איפה כתוב תורה? לאוהביו. ולשומרים מצוותיו. אז יש מצוות. אתה חייב לקיים מצוות. אתה לא יכול להסתובב פה בעולם חופשי ולא לעשות כלום. זה מה שאני לומד. כי יכול להיות אנשים שמאמינים באלוהים, אבל יש להם צורה אחר אלוהים. אלוהים בלי השגחה פרטית. אלוהים שלא אכפת לו העוול. אולי הוא בעצמו עושה עוול. האלילים, היוונים, הם מרושעים, שקרנים, אנסים, רוצחים. יכול להיות אל שלא אכפת, וגם האלים הבבלים הקדומים, וגם האלים הנורדים, הם רשעים. ויש אלים שלא מתעסקים, זה לא מעניין אותם מה שיש פה. הוא יושב לו למעלה, אוכל גלידות, לא זה. והוא לא שומע תפילה. איך אתה יודע שהוא לא שומע תפילה? ולא אכפת לו מעם ישראל. הוא אוניברסלי, בלה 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 בלה. יכול להיות אל של המזרח הרחוק, שאנשים נוסעים להודו וחוזרים עם האל הזה. מה זה האל? האלוהים שלי. מבפנים. זה לא מישהו? לא, זה האלוהים שבי. צורה מנומסת, לומר אין אלוהים. אלוהים שבי. או האנרגיה שממלאה כל היקום. אטמה. תרגמו הכל במילים אירופאיות, שרי אורובינדו, במקום לומר אטמה. כלומר, רוחניות אלוהית שממלאה כל היקום, אנרגיות. האל זה אנרגיה. ואתה בן אדם יכול להיות סופח אנרגיה דרך הפתחים. 7 פתחים, שקרה, סופח אנרגיה. הבנתם? אני מקווה שלא. בקיצור, אז יש לו אנרגיה. האנרגיה הזאת לא קיימת מבחינה מדעית. מבחינה רוחנית זה שטויות. יכול להיות, אדם אומר אל, מה הוא מתכוון כשהוא אומר אל? זה עוד לא אומר כלום המילה אל. שפינוזה אומר מה זה האל? הוא אבי כל הכפירה המודרנית. כל האתאיזם המודרני. האל זה העולם, העולם זה האל. האל זה הטבע, הטבע זה האל. דאוס סיבי נטורה. דאוס, האל, סיבי, כלומר, נטורה, הטבע.
הטבע זה האל, האל זה הטבע. אז אין אל. ודאי שיש טבע. לכן, ריבונו של עולם, שאנחנו מאמינים בו, הוא מתגלה אלינו. הוא לא אומר, אני מצווה אותך להאמין בשם. כולנו מאמינים בשם. אבל האמונה בשם יכולה להיות מסולפת. לא. אז אני אגיד לך חמישה דברים, ובעזרתם אתה תדע מי השם. השגחה, שנאת העוול, שומע תפילה, מקיים הבטחתו, עוד דבר ששכחתי. השגחה, שומע תפילה, מקיים הבטחתו, עם ישראל. זה לא המצאה של הרב קוק. הוא אומר, מצאתי בסמג. להאמין כי אותו שנתן לנו את התורה בהר סיני על ידי משה רבינו, הוא השם, אלוהים, שהוצאנו ממצרים. וזהו מה שאמר בשעה שנתן תורה, אנוכי השם אלוקיך, שרציתי לך מארץ מצרים. אני שרציתי לך מארץ מצרים, אני נותן לך תורה. אני אומר לך כמה דברים. מה זה להאמין? מה הגדרה להאמין? הרמב״ם לא אומר להאמין. הרמב״ם אומר לידה. לידה. או, מבול קושיות על הרמב״ם. אז זה פילוסופיה. זה אינטלקטואלים. יודעים. רק יש בעיה אחת. אתה לא יודע מה פירוש המילה לדעת. אצל הרמב״ם. נו, מה פירוש המילה לדעת? קודם, אתן לך דוגמה מהתורה. שמובאת בספר התניא בפרק א' וב'. אדם ידע את חווה אשתו. מה זה הוא ידע חווה אשתו? הוא ידע שיש לו אישה. יש לך אישה? כן, כן. שטויות. לידע את חווה אשתו זה חיבור. לידע את השם זה להתחבר אל השם. הלכות דעות. מה זה הלכות דעות? הלכות מידות טובות. אז הוא יקרא לזה הלכות מידות? לא. הלכות דעות. אני יודע שצריך חסד, יודע, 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 עד שזה נהפך לאמת. לכן הוא קורא להלכות מידות, הלכות דעות. זה פירוש לדעת אצל הרמב״ם. ההתקפות נגד הרמב״ם שהוא בעד אינטלקטואליזם, לא מבינים את המילים של הרמב״ם. הוא בעצמו מסביר. בסוף מורה נבוכים. מביא ירמיהו ט. לא יתעלל החכם בחוכמתו. שטויות. לא יתעלל העשיר באושרו. שטויות. לא יתעלל הגיבור בגבורתו. שטויות. כי בזאת יתהלל המתעלל. השכל וידוע אותי. לדעת את השם. להשכיל את השם. לא, זה מה שאמרנו, לדעת. רגע, אומר הרמב״ם. אתה מפסיק אותי באמצע פסוק. השכיל ויודע אותי, כי אני השם. עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. מה זה לדעת את השם? לדעת שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף, לא נראה בלב. לא. זה נכון. אבל זה לא מה שכתוב פה. אלא אני השם עושה חסד, משפט וצדקה. בפרק לפני כן הוא מסביר מה ההבדל. משפט אתה חייב. אם לא, בית משפט. חסד אתה לא חייב בכלל. עושה טובה.
צדקה זה באמצע. אני לא רוצה לתת צדקה לעני, אי אפשר לתבוע אותי בבית משפט. אין לי חובה משפטית, אבל יש חובה מוסרית באמצע. השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. כי באלה חפצתי, נאום השם. כלומר, לדעת את השם, זה לדעת שיש לו מידות טובות. ולהידבק במידותיו. דבקות בשם, איך אפשר להידבק בשם? להידבק במידותיו. לדעת את השם זה להידבק בשם. אדם ידע את אשתו, חווה אשתו, ודבק בה. זה דבקות. מה זה דבקות בשם? יש שני פירושים ברמב"ם. דבקות בשם הוא חולה אהבת השם. שנאמר חולת אהבה אני. יכול שוב עד סוף פרק, פרק אחרון, פרק י'. הלכות יסוד התורה, פרק ב'. ויש דבקות בשם, זה דבקות במידותיו. כמובן, מתוך דבקות בשם, יש דבקות במידותיו. אחרי זה לא דבקות בשם. יש לך ספר שמסביר מה זה דבקות בשם, ומה זה דבקות במידותיו, כן? מאמר דת אלוקים. כרך שלם, שם, עם הפירוש, ומה זה מידות טובות, עבודת אלוקים, כרך שלם. אז דעת השם, זה דבקות בשם, זה שייכות עמוקה לשם, ומתוך כך, למידותיו. האם מתוך דבקות בשם אתה דבק במידותיו? או מתוך דבקות במידותיו אתה דבק בשם. אותו דבר. אין הבדל. דבקות בשם זה דבקות במידותיו. האם מתוך שאתה מחבק את המלך אתה מחבק את בגדיו, או בגלל שאתה מחבק את הבגדים אתה מחבק את המלך שבתוך הבגדים? תגיד, יש לך זמן פנוי עם עוד שאלות מהסוג הזה? מחבק את המלך בבגדים, נו, מה זה? אתה מחבק את המלך בבגדים, או אתה מחבק את הבגדים של המלך? לך, לך. השאלות שלך. מחבק את המלך ויש לו בגדים, נו. מחבק בבת אחת את המלך ואת הבגדים. לא, אבל, זה לך, לך. אז הוא דבק בשם, דבק במידותיו, דבק במידותיו, דבק בשם. זה דבר אחד. אז מה שהרמב״ם כותב, לדעת, זה הכוונה אצל הרמב״ם, לדעת. מה עדיף? רמב״ם, הקדמה למשנה. הקדמה לפרק חלק. האם אדם עדיף, אדם חכם, עם מידות לא טובות, או אדם לא חכם עם מידות טובות. אומר הרמב״ם, אם אדם הוא חכם ואין לו מידות טובות, הוא אידיוט אחד גדול. אם אדם הוא לא חכם אבל יש לו מידות טובות, הוא חכם גדול מאוד. מה עדיף? טלפון חכם, סמארט. סמארט באנגלית זה חכם. האם עדיף סמארטפון בלי מידות טובות, או טלפון פשוט אידיוט עם מידות טובות? הטלפון עם מידות רעות, עם זבל, הוא בכלל לא חכם, הוא מטומטם אחד גדול. הטלפון הפשוט, אז בלי זבל בפנים, הוא חכם, הוא חכם גדול. רק אתה לא מבין מה זה חכם, אתה לא מבין מה זה דעת.
אז זה נקרא לדעת את השם. אז זה השיטה של הרב קוק. באריכות הוא מסביר שם. בפירוש על עולת ראייה, וזה לקוח ממציאות קטן. למה זה נקרא מציאות קטן? שכחתי. אולי כי הרב קוק היה ענב, קרא לעצמו קטן. האל שבאופן טבעי אתה מאמין בו, הוא פונה אליך עכשיו, אחרי פרק היסטורי חשוב, ומודיע לך דברים עליו, וכמובן מצווה אותך להאמין בדברים האלה. אפשר עוד הגדרה של אמונה. אמרנו, אמונה זה דבקות. אפשר לומר, אמונה זה חיים. צדיק באמונתו יחיה. זה החיים שלו. הצדיק אמונתו כל כך דבוקה בלבבו, ומושווה היא עם כל כוחות נפשו, עד שתמיד שוכנת בפועל בלב, ומשמשת עם כל פעולותיו, ואין התנגדות כלל, ואינה מקעקבת וכו'. הוא חי. זה החיים שלו. זה לא דבר מלאכותי. זה לא ציווי. אתה חייב. אתה חייב להאמין. אתה חייב להאמין שצריך להצביע בעד המפלגה הזאת. ואם לא, אם לא יורים עליך. אני חושב שאני מאמין. מה זה רוסיה? לא, להאמין, זה טבעי, זה פנימי, זה החיים. הוא אדם מושווה. אמונתו כל כך דבוקה בלבבו, הוא מושווה היא עם כל כוחות נפשו. זה המציאות שלו, זה החיים שלו. עוד הגדר. דביקות, חיים, וכו'. עד כאן היום.